דודי טל, ראש ענף תרבות אצלנו בתוכנית, מה קורה דודי? ממש הגיע אלינו לכאן. ראש ענף. דודי, החולצות שלך, אנחנו יום אחד נפתח את הנושא הזה. נו, מה לעשות? משהו צבעוני בכל זאת. כן, אתה בהחלט מפגיז בו, כמו מחווה לאברי גלעד, מי שזוכר את חולצות הוואי שלו שהיו לו. וואו, הלכנו רחוק. כזה. טוב, נו. תן לנו כמה חדשות תרבות. אולי תבוא עם חולצות כאלה. אני שוקל את זה בהחלט. אתה מתפרע עם החולצות טישרט. לא, פשוט אני עכשיו, היום מתחיל סדרת הגמר. הסלטיקס שלי מתחרים על האליפות. הוא עם אג'נדה, זה לא אותו דבר. זה לא... כל השבוע יהיה בחולצות סלטיקס, תכינו את עצמכם. אני כאילו ים וזה, הוא אג'נדה, זה כדורסל וזה. טוב, בואו נדבר על משהו שמח באמת, אסף אבידן, כי אי אפשר לקחת את זה אחרת. זמר ישראלי שעושה קריירה בינלאומית מאוד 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 מוצלחת, וחוזר לישראל עכשיו אחרי 50 ערים ברחבי העולם שבהם הוא הופיע, ומסיים פה בעצם את סיבוב ההופעות הבינלאומי שלו. זה אמור לקרות ביום חמישי הבא, מיד אחרי שבועות בהיכל התרבות בתל אביב. מדובר במופע, הוא מוזיקאי מאוד מאוד מוערך. מאוד מצליח בעולם. מאוד מאוד מצליח בעולם. הוא מוזיקאי מאוד מוערך. אגב, גם עכשיו, אחרי כל ה-7 באוקטובר, גם עכשיו, אגב, הוא מלא אולמות. האנטישמים שלא כל כך אוהבים אותנו? אנטישמים לא אנטישמים, 50 הופעות ברחבי העולם, בבירות הכי נחשבות באירופה ובצפון אמריקה. מדהים. מילא אותם, אז אני לא יודע איך לקרוא לזה אחרת. קיצור, מופע עם גיטרות ופסנתר כנף ומפוחית ומצילות, ואפילו לופר, כמו שאנחנו הכרנו בזמנו מנטע ברזילי. וזה, אנחנו רואים את הסרטון כמובן, וזה קורה בשבוע הבא, מיד אחרי שבועות, אז מי שעוד רוצה, יש עוד מעט כרטיסים לרכוש בהיכל התרבות בתל אביב. אני חושב שחוויה אחרת לגמרי, בעיקר כי מישהו שמבין מוזיקה יכול לבוא להופעה. מי שלא שמע אותו שר, את יצא לך? האמת שאני לא מכירה, לא. לא, אם תשמעי, את לא תאמיני. יש לו קול כאילו מהחלל, כאילו הוא לא אנושי, משהו לא יאמן. הנה, בוא נשמע קצת. תקישי ביוטיוב אסף אבידן, יש לו קול לא יאמן. יש לנו גם סאונד לוידאו הזה? ודאי. Tonight, our hearts shall unite, not in vain, not in vain, but in pain, amen. וואו, באמת. קיצר, הוא מדהים, הוא מדהים. מרשים מאוד. עוצמים עיניים ונכנסים לאווירה, וזה אחרת לגמרי, זה באמת מקסים. תן לנו קצת אלכוהול בשידור, קדימה. זהו, אז בואו נדבר באמת עכשיו שבועות, ויש פסיבל יין ביגור בצפון. הרעיון של פסיבל היין... איך בצפון? עם כטב"מים? לא הכי צפון, בסדר, ביגור, לא הלכנו הרחוק. לתל אביבים, אפילו שפיים זה צפון. אוקיי. אני יכול להגיד לכם, אני בשבוע שעבר הייתי בעכו, אגב. בשבוע שעבר הייתי בעכו באיזשהו בית מלון. עכו זה צפון ממש. רגע. ואז קרובי משפחה, תקשיב, משוגע וזה וזה וזה, ומה זה, אמרתי, הכל טוב, פה באמת הכל רגוע. חזרתי ביום שישי בצהריים הביתה, ביום שישי בערב התחילו שם התקפות עם הטילים וכו' וכו' וכו', אז הכל זה. בכל מקרה, אנחנו מדברים על פסטיבל יין שמתקיים בצפון, קוראים לזה ריוויין, וזה באמת היה אמור להיות הרבה יותר צפון, אבל העבירו את זה קדימה כדי שזה באמת יוכל להתקיים. מדובר על יקבים שמגיעים מכל אזור הצפון, רעיון נפלא ובעצם אפשרות גם להפיק מזה תועלת וגם לפרנס את היקבים האלה. לחזק אותם. כן, לחזק אותם באמת. יהיו שם כל מיני דוכנים ומבצעים על יינות ושתייה וטייסטרים וכל מיני דברים כאלה. דודי, בוא נעשה הסכם. מה? פעם הבאה שאתה בא ומדבר על אוכל, על שתייה, על משהו, תביא את זה לאולפן. בסדר? בוא נעשה הסכם. אין לך משהו כזה, חכה, שבוע, תכף. הוא בונה את זה. קדימה. אני כן רוצה להזכיר, כי דיברנו כל הזמן על פריפריות וכאלה, אז גם בשדה משה, שזה באזור הדרום, יש איזשהו פסטיבל בפלורה בשדה, גם פסטיבל עם אוכל וכל מיני אמנים ישראלים שמגיעים לשם, אמנים מהדרום שיביאו תוצרת שלהם, גם ברמת הגבינות וגם אוכל שיוצא משם בתפריט מיוחד, וגם מוצרי קרמיקה וכל מיני חפצי אומנות, ואפשר להגיע לשם. זה גם כן קורה מחר ביום שישי, מהבוקר ועד שעות הצהריים. אז שווה להגיע ולפרגן להם, זה גם בדרום וגם בצפון, זה באמת אנשים שעוברים מצב מאוד לא נעים. עכשיו בואו נעבור לטרום תיקון שבועות באוניברסיטת תל אביב, במוזיאון אנו. מוזיאון התפוצות לשעבר. בדיוק, כן. וואלה. שם בעצם הולך להיות ביום ראשון הקרוב איזשהו ערב תרבות ושיח עם כל מיני אנשים שיבואו לדבר. הרב בני לאו שאמור לבוא ולדבר שם, ולשוחח על אשליית הנצח של תושבי הארץ. זוכה פרס ישראל הפיזיקאי פרופסור צבי מזה, שידבר על חיפוש במרחבי החלל, וכל מיני כאלה. וכמובן מי שרוצה לבקר במוזיאון עצמו, יכול לבקר שם במסגרת תיאום מראש. קומות הגלריות יהיו פתוחות בעצם לכולם. זה קורה ביום ראשון הקרוב, בין השעות 6 ועד 12 בלילה. ממש תיקון ליל שבועות, ממש רגע לפני שבועות. יש המון אירועי תיקון ליל שבועות. כן, זה ברור, אבל אני חושב שהם יותר ביום שני בעצם, ממש סמוך לחג. בליל שבועות עצמו יש לפני תיקון. שנתיים הזמינו אותי לתיקון שבועות, היה... למדת תורה? אני חושב שזו חוויה אחרת לגמרי. ואמרתי כמה דברים, כאילו זה היה גם תיקון פתוח לקהל,
חוויה מדהימה. נראה לי חוויה מדהימה, באמת. אני לא השתתפתי בדברים האלה, אבל זה נראה לי חוויה מדהימה. גם לאנשים שהם פחות קרובים למסורת וזה, זה חוויה שיש בה גם עומק רוחני ואינטלקטואלי מדהים, ממש, מאוד מומלץ. אני חושב שזה לא עניין שקשור למסורת או לא, כשכמות אנשים נכנסת במקום אחד, ויש את הדברים האלה, אתה נכנס לתוך המקום הזה, גם אם אתה לא ממש שומר מסורת. זה קצת שונה, וזה נראה לי חוויה מדהימה, הדבר הזה. ונסיים בסרט. קולנוע. מותחן נעימה חדש, שנכתב ומבוסס על סרט, ומדובר על מישהי שקוראים לה מינה, ימנית צעירה שעבדה ביער סבוך באירלנד. במעבה אירלנד, אני לא יודע אם מישהו מכם היה באירלנד, אבל יש שם יערות מטורפים. פחות אוהבים אותנו, עכשיו לא אנחנו נוכל לא להיכנס מתקרבים לדעתי, אליהם, כן. תודה, מוותרים על העירים כרגע. אז רק תראו בסרט. זה סרט מדע בדיוני, עם יצורים היסטוריים, שעוקפים אחריה וכאלה דברים. אנחנו רואים גם טריילר של הדבר הזה, זה נראה מפחיד לגמרי. מי שחובב את הז'אנר של סרטי אימה, אני חושב שהוא ייהנה מזה. תשמע, יש לנו מספיק סרטי אימה כאן בדיוק, כן, במציאות שלנו. אני פחות אוהב. מוותרת על הדברים האלה. אבל אורן אוהב סרטי אימה, מה לעשות? אז אורן שולח אותי לחפש אותם. אוקיי. זהו להיום. מאוד. רגע, שבועות אתה בא עם עוגות, מה סגרנו? בוודאי. גבינה, כן? בבקשה. אני לא צוחק, תקשיב. אתה אני לא יודע צוחק להכין. בכלל, אגב. תקשיב, אתה לא נכנס לאולפן, אני לא אני לא צוחק. צוחק בכלל, אגב. יפה. אני לא צוחק בכלל, אני כבר אמרתי לאורן. כשמדובר בענייני אוכל הוא מאוד אסרטיבי. כשתטעמו, תבינו. זה היתרון היחיד בלהגיש תוכנית בוקר, זה שזה, מביאים לך זה. תקרובת כזו. ולהגיש ליטל. כן, בדיוק. הופה. תודה, חנופה. אחרי בוקר קשוח, כמו כל אחרי זוג. בוקר קשה, זה הזמן. מסיימים את היום בחנופה. אחרי שהוא ירד עליי ותקף, אז עכשיו